וואו, יש לי הודעות משבע שיחות שלנו בסקייפ, אתה מאמין? יאו, איזה ילד פופולרי. משהו. אני אין לי מהמקובלים. אפילו שזה בכלל. זה מה זה לא מדד למקובלים? סקייפ זה מדד לעצבים. כזה. טייפ אוף שיט. איך להביא עוד פיקאקס וסיטס כדי למשוך אותם. Oh yeah, you made it. You made it. Where are you made it? ראיתי כרגע ספלינג יוצא מכלום. איפה אתה? בתוך העץ? בתוך העץ. איך אני יורד מהעצים? יו, פרסמתי אתמול משהו בפייסבוק שאתה חייב לראות. זה מישהו מנגן בבאס באופן ממש ממש מוזר, אבל זה אחלה ג'אז. גוט, גוט, גוט. It has cool groove, motherfucker. Cool grooves. לא, אתה תאהב את זה. וואו, הנוף פתאום ריק מדי שאין את זה. אוקיי, בוא נחזיר אותה. טוב, תשתול את הג'יפסי טריז, תבנה אותה מחדש, ביץ'. כן, לבנות אותם אחד אחד כזה. כן, 2277. לא, נשבר לי אקס. אז בוא תכין חדש. תכין לי אתה. הנה אתה כבר, די אם תכין לי. אני בסוף מכינה הכל, אבל תכין לי פעם חדיפה. כמה עובד את שיקון זירו? תכין לי כבר דברים. אני עושה לך עבודות שירות, לפחות תכין לי את החומרים. עבודות שירות זה גם הבית שלך, מי קאסה, טו קאסה, איך אומרים את זה, סו קאסה? סו קאסה. לא יודע. מי קאסה, משהו קאסה. סלק. נראה איך הנפילה של ג'יפסי טריז עובד. כנראה מאוד מאוד גרוע. נו, מה הקטע שלהם לבוא לפרונט? התרנגולות. שיבואו לבק. לבק? היי אוטובוס. לבק סטייג'. איפה אתה? לבק סטג'וטה. אני משפצר את התרנגולות שיט. אתה מזרגג לי את התרנגולת פארם? אני לא מזרגג, רק... מה? חשבתי שתרנגולת יצאה, אני כזה, מה? למה יש תרנגולת כזאת גדולה בגודל אדם? שנראית כמו גיל, באופן מפתיע. ורשום על זה לוליק. כן. גיל, יש לך מתחזה. רגע, תחזיק שנייה. תחזיק שנייה, סידס. תחזיק שנייה, סידס. אוקיי. נייס, נייס. אוקיי, איך אני עולה? נייס לידה. לא כזה, תחזיק שני הסידס? תחזיק סידס ותסתכל על הסולם. רגע, תכף. עכשיו, מהר, משהו מצחיק. תחזיק סידס, אתה מחזיק סידס? כן, כן. היי! Didn't mean to, I was digging up stuff and you came in front of me. אני גם digging up stuffs. נו די. יא ג'יפסי. יו יא מניאק, למה עשית את זה? אני שמתי שם בלוק, למה עשית את הדרט? מה אתה תרמוסטאט? בא לי ביסלי. בא לך ביסלי? בא לי את הביס. ביסלי. ביס בלי, איכס. ביס בביסלי. ביס בלי. איכס. איכס ואוט שבזמנית כזה. טעם של זרגוזה. מיסטר זרגוזה, why you so ביסלי? איכס. הסידס לא עובדים עליהם. עכשיו בוא נחכה עד שמייקרפט החליט שבא לו לעבוד. אני לא יכול לשאול כבר דמת! אוקיי. יש בערך point of view ממש ממש בהיר לכיוון הים. מה, מלמעלה? כן, משהו כזה. אוקיי. יש עוד ג'יפסיטר אחד שאני חייב לרצוח. אני רוצה פשוט שיהיה שם שטח לבנות את החווה עצמה, אתה יודע. אוקיי. מיסטר זרגוזה. זרגוזו. אני
כמה זמן אנחנו מקליטים? For a long, long time. שזה, אה? מה התרנגולת קופץ לפה? מי נתן לך אישור? מה התרנגולת קופץ בראש? אוי, נו, באמת. וואו, זה הדבר הכי גרוע שאמרת היום, תתנצל. לא, למה? עכשיו. שמעתי תרנגולת מטילה ביצה וזה נשמע כזה מטריד, תעופי מפה כבר. למה זה אמור לי לחבור? לא, הם ברחו! גיל, הם ברחו, תעזור לי עכשיו להחזיר אותם. יש לך, איך אני אחזיר אותם? אין לי סיץ! הנה, אני שיבוא אחרי הסיץ, בואי אחרי הסיץ, מאמילה, בואי. היא תחת ברכה, אני לא מצליח להחזיר אותה. נכון אותה? קוש קוש. או, כן, בואי, ילדה טובה. קוש קוש טובה. קוש קוש קוש. קוש קוש יעד, אוקיי, בוא נלך לישון. לא תוכלו לקפוץ עכשיו! בוא נלך לישון. הם רוצות לברוח באופן די. אז תאכיל אותה. טוב, בוא נלך לישון. במקביל, אני אקח לעצמי פיסלי. במקביל... מקביל, עכשיו אני משיט יד לכיוון המטבח. תוך כדי. לא, זה כזה, איך קוראים לזה? אמפתיה. לא. לא, זה כמה זה, the amazing four, איך שקוראים להם? שזה שאני יכול... אציו ביסלי? כן. אציו ביסלי. לא, זה כזה יד... לא, זה לא יודע לי לישון, תודה. בסדר, אוקיי, אני עכשיו הולך לקחת ביסלי. וואו! הלו. היי. מטר פאקר, I have the peace. איך התרנגולת קופצת כל כך גבוה? כי היא הולכת לאולימפיאדה הבאה. יואו, מצבנת. התרנגולת קופצת בראש. אפילו שזה חמור להיות חמור קופצת בראש. מתי התרנגולות יכולות לקפוץ ככה? בראש. גיל, אני אקיע אותך עוד בראש אחד. בראש אני אקיע אותך. אתה מוריד ג'יפסי טריז. כן, יש לי אחד. וואו! פלאש! גיל, איך אתה גם מדבר וגם... איך אתה גם מדבר וגם מחרבן, אה? בו זמנית. בטורקית. איך אפשר... אוי, איכס. לא רוצה לדעת, בואו לא נדבר על זה. הייתי שמח לומר משפט בטורקית עם פלוצים, בליווי פלוצים, אבל אני לא יודע משפטים בטורקית. אוקיי, אנחנו פשוט לא נפתח על זה שיחה כל כך כזה, אז... אוקיי. וזה מסתיים את החברות שלנו. כן, ביי. ביי. וזה נגמר הערוץ. כן, נסגר הערוץ, הבדיחה, כל פרק אומרים את זה מחדש, זה לא מצחיק, כבר רגיל, בואו נברח. קפוץ גיל, אני תופס אותך. לא תפסתי, סורי. אז זאת החוות תרנגולים שבנינו. פשוט נכנסים מכאן, בלה בלה בלה, עושים מה שעושים, ויש כאן קרפטינג טייבל אם צריך, ואז עולים למעלה ויוצאים מכאן. אז צריך קרפטינג טייבל, פשוט לא לקוח ללכת הביתה. ואוץ', עוד נכנסתי פנימה שוב, איך זה קרה אפילו. זה דו פשוט נגמר. ואחרי שיוצאים מכאן, אז עשינו כאן מדרגות. אפשר לרדת. גיל הוריד את כל הג'יפסי טריז, עכשיו הנוף נקי. הג'יפסיז, כי אנחנו גם מאוד לא גזענים. היי, רוטן פלאש. רע. לאג, או יא. תביא דרט. איפה אני מביא לך דרט? מהתיבה שכתוב עליה דרט. מאיפה זה יכול להיות? כמה דרט אתה צריך, כי יש לי תיבה. כמה אתה צריך? תביא איזה ארבעה סטאקים שיהיה. תביא לך חמש, כי אני בן אדם שאוהב לפנק, לפנק, לפנק! אני אאנוס אותך. לאנס, לאנס. רגע, איך אני עושה את זה? אומייגאד! איזה אדיר, אני אוהב את מייקראפט עכשיו, כי אפשר לחלק את זה ב... יואו! מה? אומייגאד, אתה לא מבין איזה מגניב זה. אומייגאד. נרגילי תגיד. Thank you.
מגיל איצי. מגיל איצי. יו, יש כאן מערה בדיוק מתחת, איזה בס זה יהיה עכשיו לעשות, נו? תמלא את זה. או מיי גאד, איזה מגניב זה. מה, חילקת כאילו? לא, לא רק שחילקתי, אני אעשה, זה נחלק באופן שווה מתי שאני ב... בזה, אני יכול לחלק את זה באופן שווה. אוקיי. ייי, מתמטיקה. יו, איזה מגניב זה. זה מגניב לי תשע. תודה, דינר בורן. יאללה, תמלא את זה בדרת כאן. אני מילא את זה בדרך. הנה, מיליתי בדרך. תראה, מיליתי בדרך. נו, גיר. מה אני צריך לעשות, שנדליר בבית הזה? יודע מה, אני בונה שנדליר. לא, לא עכשיו, זה בזבוז. אני עכשיו בונה שנדליר. גיר. איפה שנדליר? רגע, איפה זה? שים פה טורץ' וזהו, הנה, שם. לא, אני עושה שנדליר, כי בא לי. פשוט לשים בלוק של ווד או משהו. שנדליר, יאללה. עם טורצ'ים, ובוא נשאר קודם. טוב, אם אתה מבקש, אז הנה, שם שנדליר, אל תתלונן. מה, אני עושה לך שנדליר? לא, תקרא פה נמוכה מדי בשביל זה, תעיף את זה, אני מרגיש שזה נכנס לי בפרצוף. תראה, השנדליר, לא תאמיר. זה בגלל השנדליר שלך. תביא בלוק, אוהו, תסתכל. שנדלירני. תראה איזה כבר זה. שנדליר עבודת. אוקיי, בעיה שלך. ותעשה את זה, נו, זה זוגי, זה צריך להיות גם כאן. שנדליר וטריפה. אוי, נו גיל, די! ככה אתה רואה את האור הרבה יותר טוב. אני אראה לך מה זה אור. את האור של... וואי, גיל! איך אתה מפרק את זה? נפלתי לתוך המים! אתה מפרק את זה. תאמיר, אני טובה! עשינו. תאמיר! איך אני יוצא מפה? תאמין? נו, עשיתי לך חור, מטומטם, שם. אני לא יכול לצאת ממנו, יש שם כזה. עכשיו בוא לישון ואז אתה מפרק את זה. אני אפרק אותך. אני אפרק לך את הפינס. אאוץ', הגעי פינס. פצ'ו, פצ'ו! אוי, נו גיל! תענה כפרה. מה הבעיה שלך? לך לישון כבר. שום דמזון! אתה מקליט? כן! יופי! אני אקה אותך כל כך חזק. אתה לא תדע מאיפה זה יבוא לך. למה יש זומבי נשרף בר? אומייגאד, כמה דברים יש בחוץ. נכנס חזרה פנימה. אוקיי, בוא נעשה, בוא נעשה סנייפינג הול. בוא נעשה את המגדל שעשיתי פעם. פאק, כל כך הרבה. רוצה לעשות מגדל? רוצה שאני אבנה מגדל? דקה, לא, תן לי לרצוח אותם קודם. אני בונה מגדל. אמיר קטן שלי. אנחנו צריכים להעיר את האזור בחוץ אחר כך. להעיר לפיד. סתם אולי אני אבנה מגדל. מה ומגדל? לא מגדל, פשוט תעיר פה את האזור בבקשה. נראה לי שעשינו את זה פעם וזה נעלם או משהו. לא. אתה יודע, טורץ' בכמה, בכל... אה, זומבי. I don't need sway to me. כך הרבה אנדרמנים. ספיידר. ספיידרמן. אנדרמנים עושים קולות של רדיאטור. די. Come on, spider. Come at me, bro. אתה יודע מה גיליתי עכשיו שאנדרמן נשמע כמו? זה נשמע כאילו הם מוצאים פלוס ממש ממש ארוך ומייגע. יחס. תודה על המידע גיל שלגמרי לא היה חובה. אני מנסה להרוג אותו, אבל לא מצליח. אנדר קטן שלי, אולי תרקוד איתי. אנדר קטן נחמד, מזדיין. מפה, תודה. זה מפה נחמד. הבאת פנסס? יש לך פנסס? לא. פחד להיכנס הביתה, כי אז אנדר מנתקיף אותי, אני צריך בודיגארד. בודיגארד? בודיגארד! הבולבול גארד. הבובי גארד. און גארד, בולבול גארד. כמה פנס אתה צריך? אנחנו צריכים half slabs גם. יש לי שבע. איזה יופי. מספיק לך? מה, פנסס? לא, עזוב, נוותר על הפנסס.
תודה. בבקשה רבה. איחס. איחס פייחסי. אולי אני באמת אבנה את המגדל. לא, זה, מה זה לא חיוני עכשיו? אחר כך. אחר כך זה לא עכשיו, אנחנו מדברים על עכשיו. עכשיו כך. אני אתן לך כפה כזאת. כפה עכשיו. You wanna die, do you? Do you wanna die? Do you wanna die, ברוסקי? Do you, do you? אתם לא תדעו מי זה צ'ין כל כך בחיים כזה. Never. רק שין תדע מי זה שין, וגם היא לא יודעת מי היא. כי היא כנראה לא רואה את הסרטונים שלנו, ועדיף שזה יהיה ככה. מקווה שהמשפחה שלה לא רואה את הסרטונים שלנו. זה כבר עבוד. די, הרדיאטור. מסתבר שיותר מדי אחיות של ידידות שלנו. אוהבות לראות את הסרטון שלנו, סרטונים שלנו. אז הנה, אם הן רואות את זה, אני מאוד מקווה שהן לא יגיבו על זה, כי אנחנו נחסום אותם. תודה רבה. הרי. סתם, אנחנו באמת, אבל... פשוט על, כי... מי עצובים מאוד מאוד מאוד. ואפילו מאוד. זוכר מתי שבניתי את הבית של השריף ואמרת, איך, אתה עושה תקרה מזה? אתה עושה תקרה מזה? כן, אבל כאן אני רציתי להגיד לך לעשות את זה חצי האף סלאב. זה עדיין מכוער, יפתיתיהו. עכשיו זה מכוער, סטוק. שתוק, יפתיתיהו המכבי. שתוק בעצמך, יא, שתוק. יפתיתיהו המכבי, מה? מטומטם אתה, שאני מטומטם. אני מטומטם על יפתיתיהו המכבי. נקה אותך חזק. יפתיתיהו המכבי, מה זה היה? זה כבר כך מטומטם. אני אומר יותר מדי אי. באמת. It's my favorite letter in the alphabet. לעולם לא. אז זה שלי על הג'יקס. אתה מקולה לנצח. אתה הולך למות. יש! תמיד רציתי לו. אני עדיין לא אומר את השם שלך, אני לך לגיטימציה. אני אגיד מה שבא לי. אני לא משחק עם ילדים קטנים שאומרים ג'יקס. ג'יקס. חוזר הביתה. אני דווקא דיברתי על הפוקימון. מה? לא. אז בוא לא. זה הפוקימון הכי מתחיל בעולם. Woods, let's set up the woods. אתה רוצה לעזור לי עם המים? יופי. לא. כן. גיל, מים עכשיו. אתה רווה אותי. גיל. מה? קח את הבקט. ותחוף אותו בתחת. אוקיי, אם זה משתה. אם זה יעזור, אז אוקיי. סליחה, נאסוף את המים. גיל, איפה אתה? מסתתר. אני יכול לעשות לך טיפי ותוך שנייה אתה פה, אז עדיף שפשוט תגיד לי. טיפי, מסתתר. איפה אתה? הנה אתה, היי. אוי, למה? ככה, כדי שנוכל לרדת ולקום. לרדת ולקום? לרדת לקום. לרדת לקום, סתם. רחת לקום. רחת לקום. באמת. קח את הבקט. יואו, גיל! איזה ילד מורמץ! איזה פטוטי! קח אותו, עכשיו תמלא מים מתחת לעץ, איפה שיש עץ. איזה פטוטי פרוטי! ומתחת למסגרת, גיל. איפה? תיקח מים מהאמצע של האושנרי. איזה פטוטי פרוטי! שוט אפ! אני צריך אוכל. אוקיי. תביא לי 8 סלאבס. בבקשה. להביא לך? 8 סלאבס. תודה כפרה.
what you doing? מה אתה עושה? גיל? גיל! הולי סנאפס! למה בתוך זה הבא? כי זה יותר מגניב. כי זה מגניב? כן, כאילו שיור. מה, אתה לא רוצה כזה? זה נחמד. תנק יו כפרה. סוף סוף אתה לא יורד אליי. ביחס. שלא יורד לי. תחפור את זה מבפנים כזה, גיל. או, פאק, אבל צריכים לסדר את התקרה מלמטה. יש עכשיו לילה כפרה. בוא נלך לישון ואז נטפל בזה, אבל זה יהיה בעיה לשים את המים. בוא לישון ואז אני אכנס למטה ואסדר את הדרת. אסדר את הדרת. לא, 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 לא. ג'ינקס! אוקיי, ראית את זה. אני אקח דרת, הרבה כזה. ייי, פארק מים! אני אשאיר כאן מה שלא צריך. רגע, אתה מסתכל מהחלון שנייה. מה אתה עושה? תפה. זה הרעש של הפארק מים שלך? זה הפארק הכי כושל בעולם. כן, ילדים מתים בו. איכס. לא איכס, פשוט אימא. אימא, ילדים. אימא, אנשים. אימא, אנש. אימא, אימאות. אימא, אנס, מה? לשבת, לקום. זה מה זה מטריד בקונוטציה, סורץ. לשבת, לקום. מה? איפה שמתי את המים? אה, שם. בוגה, בוגה, בוגה. בוגה, בוגה, בוגה. וואי! תסתכל, אני אכנס פנימה. אתה תתחיל בינתיים. תאמר, תאמר. מה? שבת. זהו. מה אתה עושה? קח את זה בבקשה. נו גיל די. תתחיל למלא כאן. אתה רואה במסגרת בצד הזה? כדי שאני אוכל משם לסדר למטה. די גיל די. הנה נו מה זה? זה יורד. אוקיי זה מה זה ספוקי פה? חשוך פה בטעוף. מה? לאן זה הלך? היי ספיידר היי מה? עוין ספיידר עוין. לשבת, לקום, לשבת. לשבת וקום מקום. לשבת על קומקום. על קומקום? בקומקום. בתוך קומקום? מיסטר זרגוזה. I love you, מיסטר זרגוזה. אמא. I'm sorry, מיסטר זרגוזה no live here anymore. This is מיסטר. My missus. מיסיס, הוא לא מתאים איך מיסטר. מה? I am Mrs. Zaragoza. He no live here no more. He left to Africa. Africa? משהו עשו באפריקה. He left to Africa 23 years ago. 23 years ago. And counting. And left me alone. Thank you. Now I live with Mr. Indian. Indian Goza. Indian Goza. I'm sorry, Mr. Zaragoza no live here no more. I'm sorry, Mr. Zaragoza no live here. I bought his wife. But for two penny. But for two penny, one got. And one got. Only one got. Do you believe the prices this day? The inflation is killing me. Inflation. Lagim is killing me. Bakelcha. Metal. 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 טוב, אז כמעט סיימנו עם החווה שלנו, which means we're gonna have food source. מה אני עושה? תביא לי זרעים, אני רוצה לגרום לתרנגולות לעשות את הקוצ'י מוצ'י. אין לנו זרעים יותר, זה הקטע. מי יצר זרגוזה? מי יש לייקי? You is likey, Mr. Zaragoza. גבות, גבות. ווינק ווינק כזה. רק עם הגבות, ווינק עם הגבות. I'm sorry, Mr. Zaragoza no live here. For 22 years and counting. And counting.
But my name is Mr. מה שם רודי? Indian. Mr. Indian. לא, שם הודי באמת. My name is Mr. Gandhi. Gandhi? I'm not really Gandhi. I'm not allowed to speak about it. I just like him. He's my good friend. He's dead. אתה יודע מה שכחנו? טורצ'ים. בוא נתאבד. You is not like him, Mr. Zaragoza? היי, יש שנייה? wooden stuff, סנדח סטרים. טוב, לא לעזור כבר. גיל! אוקיי, שנייה יהיה לבד. מה זה שנייה יהיה בנינה? I hear you noisy. שמתי לך את המשפט האהוב עליי. Bitches and shit, but how's it? מגנתי. באמת אמר את זה? נראה לך. חבל שלא. זה של דוקטור דרי, אבל זה מים באינטרנט. למה אני יודע את זה? אני לא יודע. אוי רדיט, אתה עושה לי כל כך הרבה עוול. אוי מיסטר זרגוזה, you're so fine, you don't mind. איפה אתה מביא לי את הוויט הזאת? לא יודע. אני כל 5 דקות מביא לך וויט רנדומלי. באמת. לא באמא שלי. מה זה? פספסתי. באמת. לא הורגש, אל תדאג. פספסתי, אופסי. שלאפ. קדוש ברוך הוא. מה אתה עושה? גיל, תפסיק להסיט את הילדים לדת. זה לא בריא. אני אסיט אותם לבת, מה אתה רוצה? וגם להטריד, תפסיק. אמן. אפצ'י. גדו, דו, דו. אתה מטומטם. שצי. גדו, דו, דו. אתה מים בספריצי. איכס. נו די, מה אתה עושה? וואי, אם היו פה צמחים. זה לא הורס את המים כפרה. את המים ברור שזה לא הורס, מטומטם. רציתי לומר את האדמה. באמת. קצ'וצ'ו, לא נעים. איזה, אתה נראה כמו פאקינג פטוטים. ניחה צ'וצ'וצ'ו. אוי, מיסטר זרגוזה. טוב, אז אחרי שסיימנו עם הוויץ, שלה. נו, גיל! I love you, מיסטר. נו, תראה, תראה! נזק. שוש. וואי, גיל. I love you, מיסטר זרגוזה. די, חלס. היי, מיסטר זרגוזה, you're so fine, you blow my mind. מיסטר זרגוזה, you איסו איצי ביצי. Because I ain't no holler back, girl. I ain't no holler back, girl. איך זה הולך ככה כזה? אני מוסר. No, not enough million seeds. אוקיי, זה יהיה מלון סידרי. Give Mr. Zaragoza a holla. No, I won't, you know why? Because I ain't no holla back, girl. No holla back, girl. Girl. Girl, you're so fine. Girl. Girl, you're actually a boy. Ma. Holy snap. Plot twist. Plot twist. Plot twist, hooker with a penis. Woo! Woo! Look who came out with a penis! Woo! Nefazo fella! Let's make... Because I ain't no holler back, girl. Let's make a chest. A chest. Chest. And a crafting tablet. Crafting tablet. We need another chest. Truss? שעש שזה מפלגה עם נשמה, אתה יודע. מה? בגלל זה אסור להצביע להם. נשמה מי. גיל, אל תשתול בחזרה בחווה הקטנה, בסדר?
אוקיי, אז הם ישמיט הכל. נו, לא עכשיו. אחר כך, אחר כזה עיד נו חולר בק חרל, עיד נו חולר בק חרל. שסט יבודו מושי מושי תאמר דסו. מה? לא רוצה לדעת? אוגו לא יודע אימאלה אני מוקרן מושי מושי תאמר דסו מושי מושתי מיסטר זרגוזה דסו זה מושי מושי מיסטר זרגוזה דסו סן לא מה? אוי ואבוי מיסטר זרגוזה סן. מושי מושי מיסטר זרגוזה סן. מיסטר זרגוזה סן באמת? דסו. אוקיי, נראה לי שסיימנו, לא? סי. טוב, אז תודה רבה שצפיתם בפרק זרגוזה הזה. או מיסטר זרגוזה. מה? You're so fine. You blow my mind. Craft. Minecraft. Minecraft, because you mine and then you craft. And then you blow Zaragoza's mind. Yalla bye. Yalla bye.